סתם. אני מתה כולה. אבל אין לי כלי עבודה. איזה קפה זה? איזה קפה זה? הל. איזה? עילית. תומר, לא להתלבט, תומר. תזרוק אותו לפה. רגע, אבל תזיז את החמולה הזאת רגע. רגע, תראי, יש פה מטען חורג, זוזי. זהו, כן, יפה. אנחנו מנקים קצת. אנחנו קצת מנקים פה את הזיתים. זה גם גמור. הופה!